کاک بر ماشیا. حالا ما ویگلیه ویگل به شای باشه. آمین. דבר ראשון, כותבים פתק גדול ותפילה גדולה לבורא עולם שיאמר לצרותינו די. אנחנו שומעים על האסונות הכבדים, על הרצח של אנשים חפים מפשע ברחובות הארץ, ונתפלל שיפסק ההרג הנורא הזה. זה לא אמונה, זה לא אלוקים, זה לא דת, זה סתם שנאה. אנחנו כמו כל שנה לוקחים את הפתקים, מוציאים אותם מאבני הכותל המערבי, פתקים שתמנו אנשים מכל רחבי העולם. קיבלנו המון פתקים גם מאוקראינה, פתקים שנתמנו כאן, שמביעים תפילות, הודיה, תקוות של כל אדם, יהודים ולא יהודים.